מלכתחילה כוונה לפני, בדיעבד זה אחרי זה, כמו מלכתחילה אל תעשה את זה, אבל אם כבר אז משהו, אם לא הייתי ממליץ לך, אבל אם כבר עשית אז משהו כזה. עכשיו, יש בספר להיות אלוהים פרק שנקרא השקר של לאהוב מלכתחילה ובדיעבד, משהו כזה. מה זה אומר? לאהוב את מה שיש מלכתחילה ובדיעבד, מה זה אומר? יש כאלה שמהרה להם, ואז אומרים לך, לא, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. אז אומרים, באמת הכל טוב? אפשר לעשות לך את זה עוד? אומר, לא, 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 רגע, אבל אמרת שהכל טוב, אם זה כל כך טוב, למה שלא יהיה לך עוד? כאילו, אם כל כך טוב לך מזה שאתה סובל, אז אתה מוכן גם שאתה יכול עוד לסבול? לא, אז למה אתה אומר זה כל כך טוב? זה לא אומר כל כך טוב. יש טוב בדיעבד. תראה, אם כבר, אז בוא נראה את החיובי. אבל אם עכשיו אתה לך אפשרות מלכתחילה, עכשיו אלוהים אומר לך, תגיד לי, מה אתה מעדיף, שלמות או זה? אתה אומר לו זה? נגיד, היה פעם אחד שאמר, צריך לסבול קצת. אוקיי, מלכתחילה בדיעבד. בדיעבד, למה? כי אם עכשיו הוא היה אלוהים, ואלוהים אומר לו, תקשיב, אני יש לי אפשרות בשבילך לתת לך יתרון בלי חיסרון. יתרון בלי חיסרון? אלוהים אומר לו, תקשיב, אני נותן לך יתרון בלי חיסרון. איך? אל תדאג, סמוך על אלוהים, נותן לך יתרון בלי חיסרון. אתה אומר לו, לא, אני לא מוכן, אני מתעקש בלי חיסרון. אמר לי שיהיה חיסרון. וכל הסיבה שאנשים רוצים חיסרון, זה בגלל היתרון. הם מוכנים לסבול, כי זה גורם להם להרגיש טוב בהיפוך שלו. אבל לו יצויה שהייתה אופציה, ואז אומרים, הכל לטובה. מתוך זה שרע, מתוך זה צומח לך טוב. אבל לו יצויה שאתה לך אופציה לקבל יתרון בלי חיסרון, האם היית אומר, אני בשום פנים אופה לא מוכן, אני מתעקש לקבל חיסרון, מתעקש לסבול. למה שזה יקרה? עכשיו, אם בן אדם חווה שהכל טוב, אז אני אומר לו, תגיד לי, ואם אני מוריד לך את הרע, משאיר רק את הטוב, אתה מעדיף או אתה מתעקש? לא, אתה בכל מקרה רוצה את הסבל. עכשיו, יש אנשים שיגידו, כן, אני מתעקש, אני רוצה לסבול. עכשיו, למה הם יגידו את זה? כי הם לא מבינים מה הצעתי להם. כי הם לא מסוגלים לתפוס שהם ייהנו בלי לסבול. אבל בוא נניח שאני אומר לך, אתה נהנה בלי לסבול. והבנת שאתה נהנה בלי לסבול, למה שתרצה אחר כך לסבול אם אתה יכול ליהנות בלי לסבול? זה נקרא בדיעבד ומלכתחילה. זאת אומרת, כולם מאושרים בדיעבד. תראה, אם אני כבר סובל, צריך למצוא את התירוץ, אז בוא נגיד שאני מאושר, כי זה לטובה, כי פה, כי שם. אבל אם היה עכשיו... אבל אני מציע משהו בסדר, מה לשאלה מה אני מציע? עכשיו... לא, אז אני שומע מה שאתה מציע. לא, אני מציע שאתה תראה את השלמות בחיסרון עצמו. החיסרון עצמו מושלם, אני רוצה את החיסרון עצמו. למה אני רוצה אותו שאלה אחרת? אבל הוא עצמו מושלם, זה לא בשביל משהו אחר, הוא בפני עצמו מושלם. עכשיו, למה בכל זאת יש את החשיבה שאומרת בדיעבד ולא מלכתחילה? אז איפה כן יש... אז אם אתה רוצה להגיע ליחסי, אז בדיעבד ולא מלכתחילה, אם אתה רוצה להגיע למוחלט, אין דבר כזה, אני רוצה להגיע למצב שאני אוהב את המציאות מלכתחילה. זאת אומרת שהמציאות תמצא חן בעיניי, עד כדי כך שגם תן לי את האפשרות לשנות אותה לכל מה שאני רוצה, גם לדברים לא הגיוניים, עדיין אני ארצה אותה כפי שהיא כרגע. שאתה חווה כל כך שלמות, שגם יש לך אפשרות לשנות את המציאות, לכל מה שאתה רוצה, לכל מה שאפילו לא יכול להיות, גם דברים שלא יכולים להיות, הכל זה, ואתה אומר, את זה אני רוצה. בדיוק את זה, שזה למרות שאני יכול לעשות כל וריאציה אחרת, אפילו וריאציות לא הגיוניות. אני חוזר לזה עוד פעם, שאתה גם יכול לשנות את המציאות לדברים לא הגיוניים, כגון לדוגמה, יתרון בלי חיסרון, ואתה אף על פי כן אומר, למרות שאני יכול יתרון בלי חיסרון, לא, אני רוצה את זה, איך שזה, את החיסרון ואת היתרון. זה נקרא לאהוב מלכתחילה. עכשיו, איפה המקום של הבדיעבד? זה בעולם היחסי. כי מהיבט מסוים, אלוהים, לפני שהוא ברא את העולם, לא היה צריך לברוא אותו. אבל אחרי שהוא ברא את העולם, אנחנו מוצאים סיבות למה זה טוב שהוא ברא אותו. כי מבית מסוים, שום דבר אני לא באמת יכול לרצות אותו מלכתחילה, כי הכל מושלם איכשהו, איך אני יכול לרצות אם זה כבר מושלם? אז זאת אומרת, אחרי שאני כבר עושה את זה, אז בוא נגיד שאני רוצה את זה. אבל מלכתחילה, אני לא חסר בכלל. עוד פעם, מלכתחילה לא חסר כלום. אז איך אני יכול לרצות משהו? לא חסר כלום. אבל אני כבר עושה. אז בוא נגיד שאני רוצה, כדי ליהנות מזה. יש פה משחק מסוים. זה אבל לא תנאי, הכוונה מלכתחילה, שאתה אומר, גם אם הייתה לי את האפשרות לבטל את זה, זה מה שאני רוצה, ואל תעשה את זה. זה התירוץ יותר מדויק. בדיעבד. בדיעבד, טוב, אם אתה כבר סובל, תנסה לבדוק למה זה לטובה.